אז מה קורה חברים, כאן עידן אין דה גיים, והיום אנחנו יצאנו לנשוב קצת אוויר הרים ולחבק עמודים. היום אנחנו נמצאים בסט הצילומים של הקליפ שהוצאתי ממש לא מזמן שנקרא ברול סטארס, ואני הולך להראות לכם את כל המאחורי הקלעים, את מי היה, מי לא היה, מי ראיתם ואולי גם את מי פספסתם. אם לא ראיתם את הקליפ אז כמובן שיש לכם לינק למטה והגיע הזמן שתראו, זה בערך הדבר הכי מושקע שעשיתי אי פעם בערוץ. אז תפרגנו בלייק, בשאר, כי גם בובי פה פינקה, נכון בובי? יפ. בובי, את יפה היום, תודה, בובי. היי. למי שלא יודע, בובי, הלו היא עמית, היא אחותי הקטנה, תעשי שלום. היי. המתוקיתי פה גם כן שוקלת לפתוח ערוץ, אז תכתבו לה למטה אם כדאי לה, אם היא מספיק יפה, כי בואו, בואו. כן. זה המחמאה, לא נראה לי שהבנת את זה. אוקיי. ובקיצור, בובי הצלמת של היום, שילמתי לה מספיק כסף בשביל שהיא תעשה לי פה ספיישל מאחורי הקלעים, את גם עורכת את זה אחר כך, נכון? לא. מה זה לא? למה נראה לך? בקיצור חבר'ה, אני מתרגש בטירוף, אנחנו פה בסט הצילומים הראשון שזה אגד מוזיאון האוטובוסים הישן. יש איזושהי סצנה בקליפ למי שלא ראה שאני עולה לאוטובוס ואז כולם שרים אז זה פה. אז בקיצור בואו כבר נתחיל לסט הראשון ומשם נתקדם, היום הזה הולך להיות ממש ארוך אבל ממש ממש כיפי, שווה ואיכותי, אז בואו נתחיל. טוב חברים, זאת המאפרת שלי היום. מה שמך? עדי. עדי, זאת עדי. עדי, את מסתירה את הכיור? どういうつもりでもお前のは一人を助けてデクノボーになるだけ緑谷伊豆くんお前の力じゃヒーローになれないよまあ、אבל זה בעצם התפקיד שלך, לא? להסתיר את הכיור? לא, להבליט את הפוטנציאל שבכיור. ואת גם מתאפרת בזמנך? אני לא צריכה להבליט כיור. יפה, עדי, יפה. זהו? כן, היית מעניין? זהו, רגע, תראי לי. וואו, תביא אותך גם לבלוגים? כן. יפה, מה את אומרת, עמית? חצי חורף. יש הבדל? לא. רואים את זה בטח במצלמה יותר. טוב, אז חבר'ה, היום אנחנו בקליפ, אנחנו מצלמים משהו מאוד מאוד גדול. בעצם השיר הוא על בראול סטארס וכמה שזה חאה, לא סתם סתם. כולם משחקים כל היום בראול סטארס, מסכים? אתה נראה כמו מדריך טיולים. חברים! אז כולם משחקים כל היום בראול סטארס, ואנחנו עשינו שיר על זה שכולם חוץ ממני משחקים. אז היום אני כל היום מתלונן שגם הסבתא הזקנה וגם אפילו הכלב פה החמוד, צלם את הכלב החמוד, גם הכלב החמוד הזה הולך לשחק היום בראול סטארס. אז זה הסצנה עכשיו עם האוטובוס, שמי שראה את השיר או יראה את השיר יראה אותו. זה לא הראשונה, זה בערך באמצע. סם הולך להיות מושתל שם, כאילו סוכן סמוי, ובן פה החמוד יהיה הנהג שלנו, תראה את בן. בן, אתה הנהג, איפה הכובע? אין כובע, טוב. תסדר את הכובע, אחרי זה נפטר אותך. טוב חבר'ה, רגע אסור לצעוק. טוב חבר'ה, הם עכשיו מצלמים איזשהו שוט בלעדיי ואני עומד פה עם סמצ'וק, סמצ'וק אתה גם מצלם עוד מעט? טוב כבר אפשר לא ללחוש, אני סתם מגזים. אז כן, עוד מעט. מה, גם אתה עושה ולוג? כן אחי, אחי, הם לא מבינים. תראה לי? נו, אבל אתה לא מצלם, לא, הוא לא מבין את הקונספט של ולוג בתוך ולוג. חכה. אוקיי. זהו? כן. או, תעשה ככה, זה לולה אינסופית. זה לולה אינסופית, תסתכל. טוב, לא, זה לא עובד, די. אנחנו עכשיו מחכים בעצם לשוט הבא. צלם שהוא גם הולך להיכנס לאוטובוס, צלם את האוטובוס. תראה להם. איזה אוטובוס יפה משנות ה-80, זה ממש אמין. בעצם מה שקורה זה כשאני בורח מהזקנה, אז אני, מי שראה את השיר מבין, אז אני נכנס לאוטובוס. אני לא מבין מה את רוצה בכלל. עכשיו בוא, כשאתה בורח מסכנה והולך לאוטובוס, זה לא אוטובוס ששם מגיע אליו, זה לא נראה לי האוטובוס שאתה תעלה אליו, אין שם אפילו... זה אוטובוס טוב. מפיק, זוז רגע, מפיק, זוז רגע, מפיק, זוז רגע. אוקיי, אז חבר'ה, כאן כל הקסם קורה, זה בעצם? יורא, שיהיה אצלך ליד. זה הקונטרול? זה הפורנזיק שרפל. זה הפורנזיק שרפל? כן. נשמע שווה. אז חברים, זה בעצם הניצבים. יש לנו פה בחור ממש חמוד, יש לנו פה בחורה ממש חמודה, ויש לנו איפשהו פה כלב, איפה הכלב? אני לא יודע, אנחנו עוד מעט נראה את הכוכב. בתכלס, הכלב זה הכוכב האמיתי, נכון, סם? כן. בלי הכלב, אין קליפ, מה אנחנו עושים פה, אחי? אנחנו עושים את זה לבד. מה הסטאוור פאוור שלו? להיות חמוד. הסטאוור פאוור. מה את מצלמת, אה? מה את עושה ולוג? את עושה ולוג? לשבע עוקבים שלך? כמה עוקבים יש לך? 1,700. שמעת עליהם? יש לנו פה יוטיוברית קטנה, יש לה 1,700 עוקבים. חברים, אם אתם רוצים, זה האינסטגרם של בובי. למרות ששילמתי לה על היום צילום הזה, יאללה, תפרגן לך על עוקבים, תפרגן לך. אם עולים לך קצת עוקבים, את לא לוקחת לי כסף. לא שווה את זה. מה זה לא שווה את זה? עוקבים לא עדיף על כסף? לא, אני ענייה. אז תקני פשוט עוקבים עם הכסף שאני אביא לך. ok
אוקיי, בקיצור, עכשיו אנחנו הולכים להגיע לשם, אני הולך להראות את באמצע הקליפ. ואם בא לי לראות את התגובה שלו, סבבה? כן. תמי גם סבבה? סבבה. טוב, יאללה. אומייגאד, עוד שיצאו עליי לגמרי. אני מקווה שהם לא יכעסו עליי. אומייגאד, איזה מוזמן הוא בא. מה? אחי, תקשיב, אני צריך להסביר לך משהו. אני גם רוצה להיות בשיר. אני גם רוצה להיות בשיר. לא, בבקשה. תכניס אותי, בבקשה. אני רוצה להיות בכל הקטעים. אחי, אבל למה עשית את זה? אתה יודע שהוא במאי הכי טוב, הוא יכול להיכנס בך, להרוס את השם. זה טוב, אבל אני מאמין שאני קצת יותר טוב ממנו. מהבמאי? אחי, אני יוטיובר. אחי, הוא עושה את הקליפ, מה אומר עליך? אחי, בתור יוטיובר, אני יודע שאני... אחי, מה היית הורס לו את השוט הזה? צריך לראות אותי בגדול, סבבה? שירו אותי בגדול בכל השיר, וזהו. אתה חי בסרט. לא, אומר לך באמת. בוסס, בוסס, כל יום, כל יום, כל יום, בוסס. טוב חברים, אנחנו עוברים ללוקיישן הבא במעבר חז, סיימנו עם האוטובוסים, זאת הייתה הסצנה בעצם של הפזמון, ועכשיו אנחנו עוברים לשתי סצנות, אחת סצנת הקולנוע, וזה למה עכשיו אנחנו בסינמה סיטי, והולכת להיות פה גם סצנה בחניון, שהיא לדעתי הסצנה האחרונה של השיר. אבל אני לא באמת יודע, בשביל זה יש מפיק ובמאי, ואת עמית שתצלם הכל, נכון עמית? כן. כמה אני משלם לך, תזכירי לי? 200 שקל. 235 כולל נסיעות. לא, את עוקצת ממש כאילו. אז בקיצור, נגיע לסצנה, נגיע לסט, ונמשיך, אז דברו איתי, אה? מה זה, ישיבת צוות? ישבת? חברים, זה אמרי, הוא הצלם הדגול, הכותב, המפיק. כולם מפיק. כולם המפיקים, כולם המפיקים. גם אתה מפיק? שלום, מפיק, מה שלומך? טוב חבר'ה, אנחנו בלוקיישן הבא, אני ופסט, היה את הקולנוע, ועכשיו אנחנו עושים את הסצנה שהיא בעצם לפני הקולנוע. בוא נערסנו את כל הטיימינג של הרצף ההגיוני. לא, אין בזה טיימינג. אין בזה שום טיימינג רצף הגיוני, גם אין היגיון במה שאמרתי הרגע. בעיקרון אנחנו עכשיו מצלמים, תראי להם את הדלפק היפה. אנחנו מצלמים עכשיו את הלקיחת פופקורן מדמות הברול סטאר, שמה שבעצם הולך לקרות, מוכרת הולכת פשוט לעשות ככה ולהביא לי פופקורן. אמין, אני יודע, אבל קליפ זה קליפ. בקיצור, אני לא רוצה לראות לכם גם את הסצנה הזאת, כי פשוט יש את זה בשיר, אז לכו תראו את השיר, וכמובן לייק, שיתוף, כל הקקי פאקי הזה, זה נורא חשוב, נכון? זה חשוב לנו, זה חשוב לנו. אתם צריכים לשתף, אתם צריכים לתת בלייק, זה קליפ נורא נורא חשוב. מאוד מושקע גם. טוב חברים, עמית לא עושה את העבודה שלה, אבל אנחנו צריכים להיות בשקט. כי אנחנו פה בסט. זה הסט הבא שלנו, איפה שאנחנו בקולנוע, ובעצם בשיר אני מדבר עם פסט. פסט, איפה אתה? פסט? פסט! אני פה במנוחה, העבודה. אתה במנוחה, מה הוא צריך מנוחה? הוא לא עשה כלום עדיין. לך איתי ניצבת. קדימה, קדימה, עמית, לך איתי ניצבת. יאללה בובי, לך תשתלבי בקהל. בשורה שנייה. שלושה כיסאות ימין. שמאלה, סליחה. כן, זה. אין, עמית, זה תפור עלייך התפקיד. טוב חבר'ה, במעבר אחד שוב פעם הגענו לסט הבא, הפעם אנחנו בבית הפנקק, שהוא לא נקרא בית הפנקק, למקום הזה קוראים רטרו. זה מקום של פנקקים, עוד מעט אתם תראו, הם מאוד מאוד עסיסים, והנה גם סם רוצה פנקק, נכון? 18 כאלה. 18? בבקשה, עכשיו. צריך דיאטה חברים, צריך דיאטה. אז בעצם פה אנחנו מצלמים את הסצנת פתיחה, שזה לדעתי הסצנה הכי חשובה. סם מתארח, הוא בעצם מדבר איתי, מנהל איתי דו-שיח, מכור לבראול סטארס כמו שהוא באמת. וגם משפחת אליהו באו, אז עוד מעט אנחנו נראה אותם, ויהיה כיף, בקיצור יהיה כיף. יהיה מדהים. בום, פנקק. כל אגרוף זה פנקק. בוסס, בוסס, כל היום, כל היום, כל היום, בוסס. בוסס, בוסס, כל היום, כל היום, כל היום, בוסס. בוסס, בוסס, כל היום, כל היום, כל היום, בוסס. טוב בוא נעשה איזה לייב, אולי גם נרים פה סרטון. קצת מאחורי הקלעים חברים, יש לנו פה פנקקים. זה אמיתי נכון? זה לא פרופס. אמיתי לגמרי. אמיתי לגמרי? רגע אני מאשר את זה. אוקיי, מאושר. רגע, אתה משלם על הפנקקים? כן. מקובל. סם, הם משלמים על הפנקקים. יש, אז אני הולך לכל ארבע. יש לנו את זה. לא, לא, לא עכשיו, לא עכשיו. עכשיו. לא עכשיו, לקליפ, לא עכשיו, לשמן. דרך אגב, חברים, מי שלא יודע, יש לנו פה את אמרי אגמון, שהוא התסריטאי, הצלם, העורך, ובערך כל הראש של הדבר הזה ביחד עם יוני חרלאפ, שהוא חמוד הכתיב שעומד שם. וזה אמרי, תגיד שלום. הולך. אתה קצת שחור, אבל אנחנו נחיה. אני תמיד שחור. אתה תמיד שחור. ובעצם אמרי, שעורך את הסרטון הזה, את הקליפ, הבטיח לשלוח לי אחר כך, שהוא יערוך אותו, חלק מאוד מאוד מגניב שמראה איך המצלמה הזאת
ששווה בערך כמה אמרי? 170,000 שקל. אז בעצם איך מה שמצטלם פה הופך למלא צבעים בקליפ. תגידי לי צוציקית, שמעתי שיש לך סאבים. כמה סאבים יש לך? 57 שקל. את יודעת כמה לי יש? תכפילי את זה בחמש, כמה יצא? 250. יפה, מאוד. 250, 1,000. היא רוצה נגדך ראש בראש ואתה לא תתחמק. ראש בראש. מה זה ראש בראש? מה זה ראש בראש? לא הבנתי. ראש בראש אני רוצה באולסטארס. לא הבנתי, את רוצה נגדי ברולסטארס? כן. את יודעת לשחק בכלל? בטח. כמה גביעים יש לך? לא תצליח לספור. אדון המנהל, כמה גביעים יש לה? כמה גביעים? 10,000! או, יפה! זה כבר יותר כיוון. אומר לך, אלופת הארץ? כלולם. אם אתם רוצים שאני ולורן נעשה אחד על אחד בברול סטארס, כמה לייקים, לורן? תני לי אתגר. אם נגיע ל-10,000 לייקים. מקובל, לחיצת יד. ב-10,000 לייקים אנחנו עושים אחד... טוב! ב-10,000 לייקים אנחנו עושים אחד על אחד? כן. תקשיבי טוב, תתאמני, אני מאתגר אותך, ושלח בהצלחה. לא? יפה. טוב, אז חבר'ה, במעבר אחד, כמו שאתם רואים, הכל פה טיקי טקה, אפי מסט לסט. אנחנו עכשיו בסצנה הכמעט התחלתית, שאחרי שאני יוצא מהדיינר אני מצטלם עם הסקנה. תראו את הסקנה, איזה חמודה. פתאום, קורא לי סקנה, יד פוטר, סביר לשחוק כסלים. סלם, במים. אני לא כל סגור על מה הוא עושה. הולך ברחוב, רואה ילדים, מה הם משחקים? פתאום קוראת לי זקנה ילד, בוא תעזור לי לסחוב את הסלים. איזה סלים? אין לך סלים, יש לך טלפון. ילד, תוריד, חפרת קדחת בבריד. בולסטארס, בולסטארס, כל היום, כל היום, כל היום, בולסטארס, בולסטארס. חברים, זהו, אנחנו בסט האחרון. אתם רואים את הדבר הזה? אתם רואים את כל התסריט הזה, את כל הסצנות, את כל הקליפ הזה? הגענו לסוף. זה נמצא ממש שם. יודעים כמה זה שוקל? כמה זה שוקל? תראו, זה שוקל איזה 45 קילו כל העניין הזה, ואני סוחב את זה כל היום כמו... אפשר כלל? אפשר. כמו אדם... כן. Jeez, you kiss your mother with that mouth? עם הראש ככה, אין לי מושג מה זה אומר. הוא לא רואה כלום. כמו שאמרת לאינדי גיים, כתף לכתף כזה. להזיז את הראש מצד לצד? תראה לי פשוט. אין מה לא. אתה תראה השיחה למטה? אוו. נראה כאילו שברת מפקד. We did it guys, we did it. Good job. Good job my friend. Good job. Good job. אז כן חברים, כבר לילה, אני גמור, אנחנו על הרגליים מ-7 בבוקר עד, לא יודע, 11 בלילה, אבל זה היום פשוט מדהים, אני נהניתי מכל רגע והקליפ יצא מטורף. אני בתכלס עוד לא יודע איך יוצא הקליפ, כי אני בסוף היום ועוד לא ערכו אותו, אז אתם יודעים לפניי. אבל אני מאמין שהוא יצא ממש ממש טוב. אז מקווה שנהניתם, תשאירו לייק אם כן, וכמובן אל תשכחו ב-10,000 לייקים, לורן ואני נלחמים באחד על אחד, ובכללי תפרגנו, תנו בלייק לשיר, תשתפו ותגיבו והכל. אוהב אתכם מאוד, מקווה שנהניתם. אז עד הפעם הבאה, אולי בקליפ הבא, אנחנו נתראה, אבל עד אז, יאללה ביי!